אני לא מבין למה עלה לי הסוכר. בסך הכל אכלתי פיתה ללא גלוטן. בסרטון הזה אני אסביר מה זה בכלל גלוטן ומה הקשר בין גלוטן לסכרת, וגם מה הם שלושת התנאים שחייבים להתקיים על מנת שדיאטה ללא גלוטן באמת תעזור לך להיות מאוזן יותר. וכמובן, בסוף הסרטון אני אצרף לך מתכון ללא גלוטן, שיהיה לך מה לאכול. שמי בתיה אלימלך ואני דיאטנית קלינית, אני מתמחה בתחום של סכרת. הנושא הזה של סוגים שונים של דיאטות תצים כפטריות לאחר הגשם, אבל אף אחד לא באמת מסביר איך לאמץ דיאטה שקראנו באינטרנט או ששמענו מחברים עם סוכרת. אז בדיוק בשביל זה פתחתי את הערוץ הזה, כדי לעשות סדר בכל הדברים האלה. אז מה זה בכלל גלוטן? גלוטן הוא חלבון המצוי בעיקר בדגנים כחיטה, שעורה, שיפון וכוסמין. מה שלמדנו בסרטונים הקודמים שלי, ואם לא צפית בהם אז אתה מוזמן לחזור ולצפות בהם, הוא שהרכיב שמשפיע על ערכי הסוכר בדם זה בעצם הפחמימות. זאת אומרת שהגלוטן באופן ישיר, כיוון שהוא חלבון, הוא לא משפיע בכלל על ערכים של הסוכר כשלעצמו. למי מומלץ שלא לאכול גלוטן? אז אלו הם שני המצבים הרפואיים שאם אחד מהם זוהה אצלך, מומלץ לך שלא לצרוך גלוטן. אחד, אם זוהתה אצלך המחלת צליאק. אם זוהתה אצלך המחלת צליאק, זה אומר שיש לך אי סבילות לאחד מהמרכיבי החלבון שבתוך הגלוטן. האי סבילות הזאת באה לידי ביטוי בתופעות לוואי במערכת העיכול, ויכולה לגרום נזק ממשי במעי. במקרה כזה, אתה צריך להימנע לגמרי ממוצרים שמכילים גלוטן. במדריך המלא שלי אני אצרף את רשימת המוצרים שמכילים גלוטן, שתדע ממה אתה צריך להימנע ומה אתה יכול לאכול. המצב הרפואי השני הוא מצב שבו שהוצאת מהתפריט שלך את כל המזונות האחרים שגרמו, שחשדת בהם, שיכול להיות שגרמו לך לאי נעימות או תופעות לוואי במערכת העיכול, והגעת למסקנה שהרכיב שבאמת גורם לך את התופעות האלה זה הגלוטן והמוצרים שמכילים גלוטן. אני ממליצה בכל מקרה לעשות בירור גסטרואנטרולוגי מקיף. זה בירור של מערכת העיכול כדי לשלול דברים אחרים שיכולים לגרום לך לאי נעימות במעי, כמו מחלת קרון, קוליטיס, חיידק בקיבה שנקרא ליקובקטור, אי סבילות ללקטוז או גורמים אחרים. אז לאחר שעשית את הבירור הזה וראית שאף אחד מהדברים האלה הם לא רלוונטיים, וגם עשית דיאטת אלימינציה שעדיף לעשות אותה מלווה עם דיאטנית כמובן, וזיהית שזהו הגורם המשמעותי שמפריע לך במערכת העיכול, אז במקרה הזה כדאי לך להימנע ממוצרים שמכילים גלוטן. אז כמו שאמרתי, אף אחד לא אוכל גלוטן בצורתו הנקייה, אלא אנחנו אוכלים את הגלוטן כחלק מהמזונות הפחממתיים. לחם, לחמניות, בגלה, פסטה, דברים מהסוג הזה. אבל עכשיו השאלה, אם אתה מוריד את המזונות האלה מהתפריט שלך, האם באמת אתה מפריט משמעותית את הרכיב הפחממתי בתזונה שלך? אז לטובת כך, עשיתי לך בוחן פתע קטן. בוא נראה אם אתה יודע את התשובות. פסטה מקמח דורום או פסטה מאורז ללא גלוטן? בפסטה מחיטת דורום יש גרם אחד יותר פחמימה במנה בהשוואה לפסטה ללא גלוטן. קמח שיפון או קמח ללא גלוטן, מה שנקרא קונדיטור. בקמח ללא גלוטן יש יותר פחמימות בהשוואה לקמח שיפון. והדבר השלישי שבחנתי, לחמית ללא גלוטן או לחמית רגילה. לחמית ללא גלוטן מכילה את הכמות הגדולה ביותר של פחמימות בהשוואה לכל שאר סוגי הלחמית. ללא גלוטן לא שווה ללא פחמימות, ובמקרה מסוימים אפילו ההפך. סרטון שאני מדברת על הממתיקים הטבעיים, שם אני קצת יותר מרחיבה על הנושא ועל התופעה של המזונות הנחשבים הבריאותיים, איך לבחון אותם, איך להסתכל עליהם, ואיך לעשות את הבחירות המושכלות, תוך המודעות והידיעה שלא כל דבר שמשווק לנו כבריא, בהכרח אין בו פחמימות או שהוא לא יעלה לנו את ערכי הסוכר. וזאת נקודה מאוד חשובה. אם אתה בכל זאת מרגיש שאתה רוצה לאמץ דיאטה ללא גלוטן, אלו שלושת התנאים שחייבים להתקיים על מנת שהדיאטה ללא גלוטן שלך באמת תגרום לך להיות מאוזן יותר.
התנאי הראשון הוא שהמזונות שמכילים גלוטן הם מהווים רכיב משמעותי מהתזונה הכללית שלך. אני זוכרת שישבתי עם אחד המטופלים היקרים שלי והוא החליט לעשות דיאטה ללא גלוטן. ואז אמרתי, רגע, אבל מההיכרות שלי איתך, בכל התזונה שלך הרכיב היחידי שיש בו גלוטן הוא פרוסת לחם אחת בבוקר. זאת אומרת שגם אם תחליט שאתה עושה את זה ומוריד את הפרוסה הזו, לא תהיה לזה השפעה מאוד משמעותית על התזונה שלך, כי אתה כמעט ולא אוכל גלוטן. עם המזונות, לחמניות, לחם, בגטים, לפות, פיתות, פסטות, זה משהו מרכזי בתזונה שלך. ואם כן ואתה מחליט להוריד את זה, יכולה להיות לזה השפעה עצומה לטובה על אחרי הסוכר שלך. הסעיף הבא הוא במה אתה מחליף את המזונות ללא גלוטן. כפי שציינתי בבוחן פתע, אתה צריך למצוא תחליפים שהם באמת דלים בפחמימות. זה לא מספיק שהתזונה תהיה ללא גלוטן, אלא אנחנו רוצים שהיא תהיה דלה בפחמימות, לפחות. אז אפשר להמיר חלק מהמוצרים שמכילים גלוטן בחלבון, בעוף, בדגים, בגבינות, בביצים, בשומנים מהצומח, אגוזים, טחינה, שמן זית, שקדים, דברים מהסוג הזה, וכמובן בירקות. והתנאי השלישי הוא התמדה לאורך זמן. בסוכרת, לצערנו הרב וגם לשמחתנו, הרגע שאנחנו מקפידים על התזונה ושמים לב לכמות של הפחמימות, כך הערכים של הסוכר משתפרים, וברגע שאנחנו עוזבים את זה וחוזרים להרגלים הישנים שלנו, אז הסוכר פשוט עולה בחזרה ובהתאמה. ולכן אחד הדברים הכי חשובים בכל דיאטה שאתה מחליט לאמץ, היא היכולת שלך להתמיד בזה לאורך הזמן. אוקיי, החתול שלי נכנס לפריים. אז זהו, עכשיו אתה יודע מה זה בכלל גלוטן, מה הקשר בין גלוטן לסכרת, ואיך לאמץ בצורה נכונה דיאטה ללא גלוטן על מנת לשפר את ערכי הסוכר שלך. אם אתה מרגיש שהסרטון שלי תרם לך, אז אתה מוזמן לעשות לי לייק ואפילו להשאיר לי בתגובה שמה למדת מהסרטון הזה ואיך הוא השפיע לך על הערכים. אם אתה רוצה לצפות בעוד סרטונים שאני מעלה, בנושאים שונים שקשורים לסכרת, שיעזרו לך לנהל בצורה טובה יותר את הסכרת שלך, אתה מוזמן להירשם כמנוי בערוץ שלי וללחוץ על כפתור הפעמון כדי לקבל התראה בכל פעם שאני מעלה סרטון חדש. ועכשיו מתכון לקריקר פשטן דל פחמימה מהבלוג של גולדי.